ואילך אתה לא רואה. שצדיק מסתכל על אנשים אחרים, הוא מתפלא איך הם לא רואים את הראיות הרוחניות שלו. כי אצלו זה בטבע, הוא... כאילו רבי חנינא בן דוסא מתפלא על הבת שלו. אני לא מבין אותו. מה? אתם מבינים? הבת שלו בוכה. מה קרה, אמיתי? למה את בוכה? מה קרה? באמת, אין לנו כסף, אני... רבי חנינא בן דוסא, אני... לראות שבת זה חומץ. זה יין, זה מים. יודעת לראות שבת. ביתי, פלא עלי עלייך, פלא גדול. מה פלא? תדליקי. תדליק חומץ אבא, בנו באמת. רבי חנינא בן דוסא, היא לא מבינה את אבא שלה והוא לא מבין אותה. אומר לה, מה? למה את חושבת שבאמת שמן דולה? שמן לא דולה. אבא, שמן דולב, מה קורה אבא? שמן לא דולב. אז איך הוא דולב? אמר לה, כי השם אמר לו לדלוק. ממילא, אם השם אמר לו לדלוק, מה הבעיה שלו להגיד? מי שאמר לשמן וידלק, היא אמר לחומץ וידלק. הדליקה ודלק עד מוצאי שבת. חומץ דולב. וואו! אנחנו מתפלים. רבי חנינא בן דוסא אין לו פלא. אני לא מבין מה אתה רוצה. אתה צריך אשפוז. אתה לא נורמלי. אני לא מבין אותך. שמן לא דולק. השם אמר לו לדלוק, מה נפקא מינה, השם... שאל אותך שאלה, לקחתי מפה, שמתי על המפה הזאת, ולקחתי... אתה אומר, וואו, שמתי על המפה... איך שמת את זה לשולחן השני? והכל בסדר איתך? זה יכול להיות פה, זה יכול להיות שם. כאילו, אם השם אמר לשמן ונדלוק, לבקבוק הזה, אז הוא אומר, אתה תדלוק. מה זה? אריה טורף! לא נכון! אריה לא טורף, נמשל כבהמות נטמו. אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, כן, נדמה לה כבהמה. חננה מישאל ועזריה, סליחה, דניאל הצדיק. הרי תערף אותו? הרי תשבו לידו ושמעו דברי תורה שלו. אור חיים הקדוש ישב ליד הריות, שמעו דברי תורה שלו. אז מה? יש טבע? אין טבע. יש מציאות של אלוקות.